הרבה אוכל טעים, פרנקים יוצאי דופן, פיתולים מעניינים וכמובן הגיבורי האהובים עליך. כל זה מחכה לך באתגר חדש אוכל גדול בינוני או קטן על ידי חכנום. אני אתחיל קודם. יש לי כוס קטן של גלידה? זה לא הוגן. אוקיי. אפילו כפית לא נכנסת לתוכו. ריין, למה אני צריכה כפית אם יש לי עיוורון? תראו, יש לי ארטיק. וואו, זה ריין נהדר. עכשיו תורי. וואו, יש לי מזל. יש לי כל כך הרבה גלידה. זה כל כך רך וטעים. אוטש, השן שלי, זה כואב. אני אטפל בך. תפתח את הפה שלך. לא, לא, זה נעלם, תצילו. או לא, השן שלי. אבל זה כבר לא כואב. נהדר. אני הרופאה הכי טובה. תורי. וואו, איזה ענק וכנראה טעים מאוד. אני רוצה לנסות את זה. טעים, אני אוהבת את גלידה. אוכל לאכול אותו לנצח. באפי, תתחלקי בנו. ובכן לפחות קצת. לא, כבר אכלתם את שלכם. את חמדנית. טעים מאוד. לא משנה כמה היא קפואת. נורא, זה קר. והזהרנו אותך. כמה קר, אנחנו צריכים שמיכה בדחיפות. וואו, למה אנחנו צריכים צינורות? בוא נגלה. וואו, זה קוקה קולה. אני אוהבת קוקה קולה. וואו, יש כל כך הרבה נהדר. וואו. אוקיי. אני אתחיל. משהו לא בסדר. הצינור הזה לא מתאים לי. ריין? זה הרבה יותר טוב. אין זה תעזור לי. מה את זוממת? אוקיי. אתה יכול לשפוך קולה לתוך משפך. אין בעיה. וואו, מגניב. תודה. זה היה סופר. תורי. מה? למה זה לא נפתח? מה לעשות? ריין. וואו, אתה כל כך חכם? אני אוהב את קוקה קולה. תראה איך זה נעשה. מה? לא, זה הקוקה קולה שלי. כבר לא. אל תצחקי, עדיף לשתות את קוקה קולה שלך. בשמחה. כבר הכנתי כוס. נותר רק לשפוך. נורא, הבקבוק כל כך כבד. אני אשף את הידיים במרות ואוכל למזוג לעצמי קוקה קולה. מה? למה זה לא עבד? יש לי ידיעות חלשות כאלה. אבל עכשיו אני אתקן את זה. אני יכולה לעשות את זה, אני יכולה לעשות את זה. עוד קצת? יש! וואו! אני ספורטאית אמיתית. זהירות, אני יכולה לפגוע בך עם השרירים שלי. וואו, זה מגניב. עכשיו אני ארים אותך בקלות. יש, עשיתי את זה. אוי. יחס, זה מסריח. אופס. אני טועה, מה יש שם? וואו. סקידלס. אבל למה כל כך מעט? ריין, בוא נעשה ניסוי. משהו חסר. בדיוק. בוא עץ לגדול. וואו, כמה טעים. עכשיו יש לי עץ משלי. עכשיו תורי.
וואו! כמה טעים? תני לנו לנסות קצת. לא, הכל שלי. אני מתה על סקיטלס. אני מציע ללמד את ברבי קצת. אני מסכימה, את לא יכולה להיות כל כך חמדנית. כמה חם! אני אציל אותך. תודה. הפחדת אותנו. הכל בסדר? כן, הכל נהדר. עכשיו תורי. כובע? ומה לעשות איתה? אתה ציל בלי ממתקים היום. מה? לאן אינזי נעלם? אינזי, אתה שם? וואו, זה היה מדהים. יש, אתה שוב איתנו. תראו. וואו, כל כך הרבה סקיטלס. כל כך טעים. אני טועה, מה יש שם? יחס, ברוקולי. אני שונא ברוקולי. מה? למה יש לי את הגדול ביותר? זה מגעיל. מה צוחקים? תתחיל. יחס. הריח פשוט נורא. אני אוכל את זה מהר. זהו, מוכן. תורך. או לא, לא אני. אולי זה לא כל כך מגעיל? לא, זה פשוט מגעיל. הנה, כואב. את תדעי איך לצחוק עליי. אני יכול לעשות את זה. יחס. באפי, תורך. תאכלי את זה. לאכול הכל עד הסוף. וואו. וזה טעים. מה? את באמת אוהבת את זה. אני סיימתי. וואו, איזה מהירות. נהדר. אוי, אני לא מרגישה טוב. איזה ריח נורא. אני לא מרגישה כלום. יחס, זה מסריח. אופס. אני טועה, מה יש שם? וואו, נקניקייה. כל כך קטן? לוזר. עבור נקניקייה קטנה, רוטב קטן. מושלם. כמה זה טעים? תורי! אני מקווה שיש את נקניקייה הגדולה ביותר. וואו, מושלם. כמה זה טעים? אני רוצה לנסות. משהו חוסר. קטשופ, זה נהדר. למה זה לא נשפך? אוי לא. את כזאת מלוכלכת. כן? תקבל את זה. זה מה שצריך. זה טעים. הרסת את כל הבגדים שלנו. אתה ביקשת את זה. תורי. וואו. הוא כל כך ענק. אני לא יכול לאכול את זה, זה גדול מדי. רעיון. מושלם. עכשיו אני יכול לשתות הכל מהר. יחס, זה נראה נורא. אני יכול להציל את המנה הזאת. קטשופ ידגן הכל. ככל שיותר קטשופ, כך יותר טוב. כמה טעים. יחס, נורא. זה מגעיל. ואיזה אוכל אהבת ביותר?
תכתוב בתגובות וגם תלך ותרשום לערוץ שלנו חכנום כדי לא לפספס את האתגרים חדשים ומעניינים.